לאיזה אזורים טיפול פלזמה הוא הכי אפקטיבי והכי רואים ממנו תוצאות? אני הכי אוהבת לעבוד עם פלזמה על אזורים קטנים ומקושטשים כמה שיותר ויותר טוב, כי ככה השינוי הוא הכי דרמטי. מה אלו האזורים שהכי מושפעים לטובה? אלו בעצם אזור העיניים, אפיים עליונים, אפיים תחתונים, אלו אזורים קטנים, אני עובדת מאוד מאוד אינטנסיבי, אני גורמת שם ממש למתיחה של האזור. קמטי שפה עליונה, וואו, זה משנה פשוט את הפנים של האישה לחלוטין. קמטים פה בשפה העליונה, ממש, זה האזור הכי בולט שיש, וטיפול אחד של פלזמה יכול לשפר אותם ב-80%, ואני לא מגזימה. ואזור נוסף שאני מאוד אוהבת לעשות, וההחלמה שם היא הכי קלה, אלו בעצם צידי האוזניים. גם פה, הרבה נשים מפספסות את האזור, אבל עם האוזן והגיל, זה פשוט מסגיר את הגיל, שיש לנו פה קמטים בצידי האוזן. אנחנו באמצעות פלזמה, טיפול אחד בודד, משטיחות את זה שמה, וגם עוד מה שקורה, שדיברתי על זה קודם, למה אני אוהבת את האזור הזה? כי ברגע שאני מצמצמת כאן את עודפי אור, אני גם מקבלת איזשהו ליפט קטן לחלק התחתון של הפנים.